המחאה החברתית, יוקר המחיה וכמובן האיומים ההדדיים בנושא האיראני הצליחו להעלים את הכיבוש מהתודעה הציבורית. ניסיונותיו של אבו מאזן להרים מעט את הראש ולקדם את האינטרסים של הרשות הפלסטינית ואת מעמדה זכו להתעלמות או לבוז. מסע ומתן בין ישראל לרשות או לחמאס כלל לא מתקיים, ונראה ששימור המצב כפי שהוא מאוד נוח לממשלת ישראל. לכיפאון המדיני הזה יש מחירים, אשר הוצבו בשבוע החולף על גבי קרחון ענק בשדרות רוטשילד בתל אביב, בהייד פארק שכותרתו מחיר הכיפאון המדיני. צרם לעין ולאוזן נעדרן של נשים נועמות בבימה המרכזית. מבין למעלה מ-20 הנועמים הוזמנה לנעום אישה אחת בלבד, תמר זנדברג. שלוש הנשים האחרות לא הוזמנו לנעום, אלא יותר כדי לקשט את האירוע בהנחיה ובשירה, אכן דווקא בחרו לדבר. יהיו כאן חברי הכנסת אמיר פרץ, יואל חסון, אבישי ברוורמן, ניצן הורוביץ, גאלב מג'אדלה, אכרם חסון ודוב חנין, הפרופסור יוסי יונה, רני בלר, אחינועם ניני, מירה עווד, משה מזרחי, טל הריס, תמר זנדברג, מוסי רז, מנשה רז, אלון ליאל, ספי רחלבסקי ויריב אופנהיימר. כדי לתקן את חוסר האיזון הצורם, בחרנו להביא את קולותיהן של הנשים. לפני 64 שנים בלבד, רק 64 שנים, כשהוקמה המדינה הזאת, בסוף מלחמת העולם השנייה, מישהו יכל לתאר לעצמו די-ג'ייז ישראלים, יהודים, מרקידים, גרמנים, ארים בברלין? אחרי השואה? אחרי 6 מיליון? שישראלים תיירים עושים שופינג בפוצדם? אז מבלי להמעיט בערך התסבוכת הישראלית הפלסטינית, אני שואלת, באמת? באמת המצב פה כל כך אבוד? מה, באמת אין פתרון? במלחמת העולם השנייה באירופה נהרגו בין 60 ל-75 מיליון איש, תלוי את מי אתם שואלים. בין 60 ל-75 מיליון איש. היום אין גבולות באירופה. אז שוב אני שואלת, באמת? כל כך מסובך פה? אז בואו נודע בזה. האמת פשוטה, ערומה. אם היינו רוצים, היינו מוצאים. ולכן כנראה המסקנה שאנחנו לא רוצים. האם ככה, אם אנחנו לא רוצים, אז שנפסיק להתבחין ולהתמסכן. אם ככה, אם אנחנו לא רוצים, אז שנפסיק להעמיד פנים שאנחנו רוצים כל כך והם לא. מסקנה שלי, הכיפאון הוא לא רק אשמתם של הפוליטיקאים, אלא אשמתו של כל אחד ואחד מאיתנו, מכם, שמאמין לזה שהוא עשה הכל. הכל. הוא נתן הכל, הכל, נתנו, מה לא נתנו? באמת? באמת עשינו הכל? הכל? אנחנו מקדשים את החזק, העוצמתי, הרברבן, המתנשא, כל מה שקשה וחסר לב כקרח. לא רק מקדשים אותו, גם מצביעים עבורו. הצדק האבסולוטי שלנו, הצדקנות העצמית היא המניע לאינסוף עוולות ועיוורון מצידנו. את המילה באנגלית לצדק, justice, אפשר לקרוא just ice, לא יותר מקרח ולא בכדי. אותן הממשלות שדוחקות ומטשטשות את הקו הירוק ועושות את זה דרך אגב עבור יהודים בלבד, בשביל ערבים הם מרימות חומות, הן אותן הממשלות ששוחקות את הפנסיות שלנו, הן אותן הממשלות שמפריטות את שירותי הרווחה, הן אותן הממשלות שמדרדרות את השירותים הציבוריים, את הבריאות, את החינוך, עוד ועוד ועוד. ולכן המחיר הוא לא מחיר של לקחת שקל ולהעביר אותו מכאן לכאן. המחיר הוא הרבה יותר עמוק מזה. איך אנחנו צועקים בהפגנות? זו לא טעות, זו מדיניות. זאת מדיניות הממשלה, והדרך היחידה לצאת מהכיפאון הזה ולהגיע לשלום ולצדק חברתי היא להחליף את הממשלה. And when I cry for both of us. My pain has no name. And when I cry to the merciless sky and say there must be another way. תודה רבה. היעדרן של נשים מהשיח המדיני ואף מאירוע מקודם על ידי ארגון לשינוי חברתי שווה בדיקה.